שלום נטע, ברוכה הבאה לכנס בשבע. שלום, תודה רבה על ההזמנה. ראש העיר ליאון, כל פעם שאני מדבר איתו, הנושא אחד הכואבים בשבילו זה עזיבת תושבים את ירושלים. איך אתם במנהלת בעצם פועלים כדי לשנות המשוואה? טוב, אני רואה פה עזיבה המונית, אז מקווה שלא עוזבים את ירושלים בקצב הזה. תראה, האמת היא שבסופו של דבר שני הדברים הכי חשובים כדי להשאיר אנשים בעיר זה שתהיה להם תעסוקה ושיהיו להם מגורים. וזה מה שבעצם אנחנו עושים בשנים האחרונות, מייצרים פה הרבה מקומות תעסוקה. אנחנו יושבים פה ממש בתוך אזור מתחדש לעילה, בהיקפים של הבינוי למשרדים. אמורים לייצר פה בעתיד משהו כמו תוספת של 60,000 משרות, זה דבר מאוד משמעותי לעיר. אבל זה לא על השולחן שלי, על השולחן שלי נמצא הנושא של המגורים. ומי שמכיר את ירושלים בשנים האחרונות, אתה יודע שלא היו פה הרבה היתרי בנייה. זאת אומרת, אתה בטח קראת את הסטטיסטיקות. ירושלים כל שנה הצליחה להוציא 2,200 בממוצע יחידות דיור בהיתרים, וזה משהו שלא מספיק. הביקוש הוא הרבה יותר גדול, ולכן כשיש ביקוש כבוש, אז יש עליית מחירים, אנחנו רואים את עליית המחירים בירושלים הולכת ומתמשכת. והעיר צריכה להציע יחידות דיור, אז בעצם הדרך היחידה היום בירושלים להציע יחידות דיור נוספות זה בהתחדשות עירונית. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו גוף עירוני, שזה התפקיד שלו לייצר יותר יחידות דיור באופן אחר ממה שהיה עד היום. זאת אומרת, לא לקנות קרקע מרמי, אלא לחדש את השכונות. סגן ראש העיר התבטא שההתחדשות היא בעצם פיקוח נפש, לא פחות ולא יותר, כן, או סגן ראש עיר חרדי. יש אין ספור יחידות בסיכון וסכנה להתמוטטות והפיכה למבנים מסוכנים. את מסכימה איתו להגדרות? קודם כל, כן. אני אגיד לזכותו של יושב ראש הוועדה המקומית שהוא עושה רבות למען ההתחדשות העירונית. ואם אני אסתכל רגע על מבנים מסוכנים, אז לא הייתי רוצה דווקא להסתכל על ההגדרה הצרה של מה זה מבנה מסוכן, אלא להגיד, היום, במציאות של ימינו, כל מבנה שאין בו ממד הוא מבנה מסוכן מבחינתי. זאת אומרת, אצלנו בראש מדברים לפני השבעה באוקטובר כל הזמן על למה לעשות התחדשות עירונית, כדי לחזק את המבנים, כדי שאם תתרחש עלינו, תתרגש עלינו רעידת אדמה, אז המבנים לא יתמוטטו. אבל אני חושבת שהיום האיום הממשי עלינו הוא דווקא טילים, ורעידת אדמה זה משהו ש כנראה יגיע מתישהו, אבל לא לזה בלבד צריך להיערך. ולכן אני חושבת שהנושא של פיקוח נפש הוא צמד מילים שמאוד מאוד רלוונטי. ואם נרחיב את זה קצת יותר וניקח את זה לאמרת אדם מהמגזר החרדי, אז על אחת כמה וכמה אנחנו רוצים לראות גם במגזר החרדי התחדשות עירונית. יש שם גם צפיפות מגורים מצד אחד וגם מבנים לא תקינים בעליל. ולכן אני חושבת שהנושא של פיקוח נפש הוא סופר רלוונטי. איך הדינמיקה מול הרבנים החרדים? בסוף מהלכים כאלה לא עובדים לבד. זה היה סופר קשה. אני חייבת לומר, אנחנו 5 שנים כבר בתוך הניסיון להכניס את העולם של ההתחדשות עירונית לתודעה של המגזר החרדי. היה לנו מאוד קשה בהתחלה. בסוף הצלחנו לפצח את זה בדרך מאוד מעניינת. הבאנו לעבוד אצלנו במנהלת אדם חרדי. שהתפקיד שלו, מרגע שהוא נכנס, היה לעשות שינוי תודעתי לגבי ההתייחסות לפינוי בינוי. עד אז סגרו לנו את הדלת בפרצוף, ומרגע שהוא נכנס, אנחנו למדנו משהו, אני לא ידעתי לדוגמה, שבשונה מהמגזר הכללי, אם אתה רוצה, אתה יזם, אוקיי? ואתה רוצה לשכנע ציבור להצטרף באיזשהו מתחם, להצטרף לפינוי בינוי, אז הדרך הכי נכון היא להקיש בדלת. הולכים מדלת לדלת, מדברים בעלי הדירות, אומרים להם, אנחנו רוצים להציע לכם התחדשות עירונית. זה בשלב הראשון. מגזר החרדי, אתה תבוא, תדפוק בדלת, לא יפתחו לך אותה. עד שהרב של השכונה יתיר. אוקיי? זאת אומרת, הבנו שם, בתוך התהליך הזה, שצריך להגיע קודם לרבני השכונות, לייצר שם איזושהי הסכמה, כדי שהציבור בכלל יהיה מוכן להקשיב. ומשם הדרך נפתחה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הוצאנו השנה שני היתרים ממש בחודשיים האחרונים, שני היתרים היסטוריים בירושלים, אחד בציר בר אילן, אחד המקומות הכי נוקשים. הכי מוכרים, כן. ציר בר אילן, התחדשות עירונית, זה נשמע כמו חזון אחרית הימים. והדבר השני שעשינו זה היתר ממש רק לפני שבועיים, חתמו עליו בארץ חפץ בשמואל הנביא. אז אנחנו כבר רואים את הדבר הזה הולך וצובר תאוצה, אנחנו מקווה מאוד הרבנים ידעו לתת את הפתרונות לציבור הזה. כרגע יש 2 סוגיות על הפרק.
שמאוד מעסיקות אותם. אחד זה מעלית שבת, הם חוששים לצביון של השכונות המתחדשות, ועצם זה שיש מעלית שבת יוצר אצלם אופציה לפוטנציאל של ציבור אחר שישתמש במעלית שבת, ולכן אנחנו לא יכולים לתת להם... יש איזו הגבלה, משהו עם 12... בדיוק, עד 12 קומות ולא יותר. עכשיו, תיקח מקומות שבהם אין טופוגרפיה שיכולה להקל עלינו. אם ניקח את דוגמת שמואל הנביא, זה אזור שהוא פלט לגמרי. ולעשות שם תוכניות של 14 קומות זה לא בא בחשבון. הצלחנו להוציא היתר שם לתוכנית שהיא 10 קומות, עם קומה נוספת שהיא בעצם דופלקס. בואו okay. נעבור שנייה לשכונות יותר מעניינות משמואל הנביא. כן. קריאת יובל, קריאת מנחם, תספרי לנו על עוד מקומות שאתם שם בעצם בפרויקט. הבאתי שבאתי איתי שקף, אם יעלו אותו, אז אתם תוכלו לראות, הנה. זה מה שקורה בירושלים, אני לא חושבת שכל האנשים יודעים את זה, אבל העיר דוהרת קדימה עם יחידות דיור בפינוי-בינוי. המובילות הן התוכנית היותר, סליחה, השכונות היותר ותיקות שהתחלנו לעבוד בהן מלפני כבר 7-8 שנים. זה קריית יובל, קריית מנחם, שתיהן ביחד עם כמעט 20,000 יחידות דיור, שכבר חלקן בבנייה. מה שאתם רואים פה בכתום זה כמה מתחיל להיבנות מתוך הסך הכל. שכונות אחרות שמתחילות לסגור עליהן זאת שכונת ארמון הנציב ושכונת גילו, שהן באמת ביום, אני חושבת שנתיים האחרונות מאוד מאוד אינטנסיביות וממשיכות לעלות. יש לנו שכונות אחרות שאנחנו מתקרבים לאיזושהי, בוא נגיד, התחלה של לראות את התהליך מה שקורה עם אור וגידים. אתם רואים אותם גם כאן, הנה אפשר לראות נווה יעקב, שכונת רמות שהולכת ועולה, כל מה שיש בו חצי ירוק נמצא בעלייה. ושמתי לכם בסוף שתי שכונות שממש התחילו לצוץ בשנה האחרונה, פסגת זאב, לא שכונה ותיקה, נעמה לעשות התחדשות עירונית. קודם כל, בחלק מהמבנים באמת אין ממדים. דבר שני, עובר שם ציר רכבת קלה. יש בירושלים מדיניות של צירי הרכבת הקלה, אפשר לעשות ציפוף יתר, ובעצם לייצר שם יותר יחידות דיור. אנחנו משוועים ליחידות דיור בירושלים, ולכן לגמרי רלוונטי לדבר גם על השכונות האלה, פסגת זאב לדוגמה וגבעת מרדכי. מתמקדת ביחידות דיור, אבל מה לגבי מקומות עסקים, דירות להשכרה? איפה האיזון? איך יוצרים איזון בעצם? איך מחליטים? טוב, זה סיפור קצת מורכב. בהתחדשות עירונית בדרך כלל לא מערבבים גם שכירות ארוכת טווח, מה שנקרא מפרידים בין שמחה לססון, אפשר לערבב אותן, זה גם ככה מורכב. אבל אנחנו כן רואים בתוכניות, במגה תוכניות, מה שיש לנו במעגלי יבנה, תוכנית של 1,300 יחידות דיור, אז בערך 10% מהן דיור לשכירות ארוכת טווח. זה דבר שחייבים לפתור אותו. הוועדה המחוזית עובדת על זה קשה, גם עירת ירושלים אגב, לייצר אולי לא בפינוי בינוי, אבל במגורים כללי וגם ספציפית יחידות דיור. אנחנו רואים את כל המספרים, מה הצפי שלך ל-2024? זאת אומרת, תני לי אולי יחסית גם לשנים לפני. אנחנו, אם דיברתי איתך על 200-300 יחידות דיור בהיתרים פעם, רק בפינוי בינוי, מתוך ה-2000 שהיו עושים בירושלים, אז אנחנו סגרנו את השנה האחרונה עם 7,000 יחידות דיור בהיתרים בירושלים באופן כללי, מתוכם 1,000 יחידות דיור בלבד בפינוי בינוי, שזאת הייתה שנה חלשה. שנה קודם עשינו 3,000 יחידות דיור בפינוי בינוי, והשנה להערכתי אנחנו נסיים עם בערך 7,000, אולי אפילו 10,000 יחידות דיור. מתוכן אני מצפה ל-4,000 אצלנו פינוי בינוי. יש תוכניות עתיד שאנחנו לא מכירים? איזה מקומות מפתיעים כמו פסגת זאב? אני חושבת שהיום הכל בסדר, זאת אומרת אפשר לבחון כמעט בכל מקום. אני מפחד אפילו להגיד שם של שכונה שלא ירוצו מחר יזמים ויגידו כי זה מה שקורה לי בדרך כלל. אז אני לא אגיד, אבל אני אומר שהכל פתוח, ככל שהתכנון מאפשר. אנחנו עושים את זה, ואני אגיד שכבר ממש בשנה הקרובה אנחנו מוציאים עוד שיווקים בתוכניות כאלה שהגיעו לשלב של ממש פריסייל. אנחנו רואים מתוך התוכניות שכבר יצאו שיש נוכחות מרשימה מאוד של הציבור הלאומי, הדתי-לאומי, ואני רוצה לחזק את המגמה הזאת. זו אוכלוסייה שאנחנו מאוד רוצים לראות בירושלים, אוכלוסייה חזקה ויצרנית. אין לנו עוד עיר בירה. זאת אומרת, חייבים לחזק פה את המקום ולהעצים אותו כדי שמי שקם עלינו לחלוטנו לא יצליח. בסוף אנחנו צריכים להחזיר ובגדול, ואנחנו עושים את זה בהתחדשות עירונית. נטע ניסים, ראש מנהלת התחדשות עירונית ירושלים, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לך, דביר, תודה.